השיר הבא, כתבתי אותו על מבצע עמוד ענן. לא יודע אם מי מכם היה בחיים בתקופה הזאת, היה בערך ב-2012. כן, כולם פה יותר גדולים ממני חוץ מכם. ומיטל. איפה אתה? אז אני הייתי בישיבה באותה תקופה, בעמוד ענן. זה היה הפעם הראשונה שמעזה התחילו לראות טילים לכל הארץ, לכל מקום שהוא לא בספירות. זה לא היה בסוף מלחמה מי יודע מה, כן? אבל הייתי בישיבה וכזה גייסו את כל החברים שלי. לקחו למילואים את כל שיעור ד' ושיעורי ולא יודע מה. ונחתו טילים בכל מקום, אפילו לדעתי בשבת הייתה אזעקה במעלה אדומים. זה כאילו היה... למה שמישהו ראה לפה טיל, אבל בסדר. זה היה... המערכת עוד לא הייתה כל כך מוצלחת, לדעתי הטיל פגע איפשהו... וואי, מרגש. הטיל פגע איפשהו בצד השני של ירושלים, זה היה קרוב בערך כמה עשרות קילומטרים, אבל הייתה אזעקה, וזה היה בשבת, ורצתי למקלט, והדלקתי שם את האור, וזה היה בלגן, לא משנה. בכל אופן, אז זה השיר. הזדמנות מצוינת להגיד תודה רבה למארחים שלנו. מחשבה של חנן על כל פרט ועל כל דבר, שיהיה מושלם. ואגב, הם עושים גם בר מצוות. בעיקרון, אני ודבורה בדיוק הודענו להם שאימצנו אותם להיות המשפחה המאמצת שלנו, בעתלית. אמנם הם הגיעו לפה איזה 5 שנים אחרינו, אבל... אבל סיוון גדלה. סיוון גדלה. זה גם בשתיים. יאללה. זה הולך ככה. מבצע עמוד ענן. עמוד האש מסתלסל השמיימה בחור, לא שתה בו לריב על מנה ויתום, לא שואל יצרחה ושבר מעונים. דודי ירד לגנו ללקוט שושנים, דודי ירד לגנו ללקוט שושנים. את קולך שמעתי מתהלך בגן ואחווה, מקולך מתהלך בעמודי ענן. את קולך שמעתי מתהלך בגן ואחווה, מקולך מתהלך בעמודי ענן. עמוד האש של עופרת נחושת ליבי, בין ישראל העמים איננו מרדי, בכל מושבותיך גחלי אש בוערים, הרים ושא את עיניי להרים, הרים ושא את עיניי להרים. הרענוס תחת הליכה, ההר בו ישכון בענן. הרענוס תחת הליכה, ההר בו ישכון בענן. עמוד האש עוד לילה כיום יאיר, לנחות דרך יושר מרע לאוויר, לסום לעברי מחשקים לאור, רכסים לבקעה ועקור למישור, רכסים לבקעה ועקור
וחסד נתלונן, וכבוד השם יגלה בעמוד הענן, כי בצל כנפיך וחסד נתלונן, וכבוד השם יגלה בעמוד הענן, וכבוד השם יגלה בעמוד הענן. כתבתי די מזמן את הבית השני שלו, אני לא כל כך אוהב את זה, אבל ככה כתבתי אותו.